זמן כנסת, צהריים טובים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו פותחים עוד שבוע גדוש בנושאים פוליטיים, חברתיים, ולצערנו עדיין הפגנות אלימות, גם בבני ברק, גם באשדוד, עם כל הנושאים האלה אנחנו נהיה כאן, חברי כנסת ועוד אנשים נוספים ומעניינים. אני רוצה להגיד שלום וצהריים טובים לאתרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, מה שלומך? שלום, שלום, צהריים טובים. אבי גרינצייג, יועץ פוליטי, אסטרטגי. שלום וברכה. אושייה במגזר החרדי. לצערי צהריים קצת פחות טובים, מה שקורה פה עם... אני כבר מתייחס לאירוע האחרון של הירי, אבל גם לכל ההשתלשלות של הסיפור הזה. אז מיד אנחנו כמובן נדבר על הדברים האלה. באמת, קודם אנחנו נמצאים במאני טיים לסגירת רשימות. אתרה, איפה זה עומד לפי ההבנה שלך? נכון, אנחנו ממש 10 ימים, משהו כזה, עד לסגירת הרשימות ביום רביעי חמישי הבא. זה בעצם כל הכוחות עכשיו, כל המפלגות מתרכזות לקראת ה-48 השעות האלו. פיצולים, פירודים, זאת אומרת לקראת, שוב פעם, איזה שהם הסכמים. אנחנו השבוע הזה אולי קצת פחות נראה אותם, אבל יש מגעים מאחורי הקלעים לגמרי. אם בימין חיכו לבחירות בבית היהודי, אז בשמאל מחכים היום לבחירות בעבודה לראות מי יבחר, ואז אפשר יהיה הרבה יותר להתקדם מעלה ולהצליח להגיע לאיזה שהם ייחודים. יש סיכוי שתהיה שם הפתעה? במפלגת העבודה, צריך שיקרה משהו מאוד סנציוני, כדי שמרב מיכאלי לא תיבחר. אם יהיו אחוזי הצבעה נמוכים, נגיד 8,000, משהו כזה על 8,000 אנשים, אז מישהו יכול להפתיע. אז מישהו יכול להפתיע, כי זה יעמוד על אחוזי... אם מיכאלי נבחרת, היא הולכת לאיזה חיבור, או יש משהו שמסתמן? אז אם מיכאלי, ברור, כרגע היא רוצה למצב את עצמה, למצב מפלגת העבודה, להגיד, אני מעמידה את המפלגה קודם כל על הרגליים, ואז אחרי זה אני עושה איזה שהם, אם וכאשר, חיבורים, בדיוק, יש שבוע, אבל ברור שמאחורי הקלעים, בסוף יש מגעים. מי שמאוד דוחף לחיבור כזה, זה מי שאבא נמצא בתוך המערכת, זה רון חולדאי, שהוא בעצמו איש העבודה, והיה שמח מאוד ככה לא לחתום על קבורתה, ואולי אפילו להשתלט עליה. זאת אומרת, אם חשבנו שבכלל... התלבש על הפלטפורמה שלה בעצם. כן, בדיוק. אנחנו חשבנו שמלכתחילה בכלל הוא זה שהתמודד על ראשות מפלגת העבודה, בגלל שהוא לא רוצה את לא את החובות האלו ולא את המקום הזה, אז כאמור הוא הולך להיות... לפני הצד השמאלי של המפה הפוליטית, כן חשוב לי לשאול אותך, האם בסופו של דבר, בציונות הדתית, אנחנו כן נראה שם איזשהו חיבור בין הרבה מפלגות קטנות, אפשר להגיד, עוצמה, נועם, צומת, יחד של אלי ישי, זה משהו שנראה אותם בסופו של דבר מתחברים עם הבית היהודי והציונות הדתית, או ששוב נראה זריקת קולות לפח, כי איתמר בן גביר בטוח לא יפרוש מהמרוץ. אז צריך לחזור ולהבין למה בצלאל סמוטריץ' התפצל. הוא רוצה להיות מנהיג הציונות הדתית, הוא רוצה להוביל את הרשימה הזאת, להוביל את המפלגה הזאת, שבמרכזה הוא זה ששולט, והאנשים שנמצאים שם חיילים שלו. אגב, אנחנו מכירים את זה במפלגות אחרות, גם בנט ככה, גם לפיד ככה. בסדר? זה לא הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על דבר כזה, אבל באיחוד הלאומי יש סוג של פריימריז, כן? לפחות מבין 120 חברי המרכז, הם אמרו שהם יגדילו אותו ל-500. בצלאל סמוטריץ' לא מעוניין באיתמר בן גביר, הוא מבקש לקחת את הקולות שלו. ברגע שהוא אומר, אני אהיה אלטרנטיבה, אז הם יבואו ויצביעו לי. יכול להיות שהוא יביא מועמד שיצליח למשוך אותם אליו, להעדיף להפסיד את ה-10,000 קולות האלו, כמו שאתה מדבר עליהם, ולהצליח לשלוט באנשים שלו, בחיילים שלו, שהם יהיו החקים. מסכים איתך לגמרי, מלבד העובדה שזה ממש לא 10,000 קולות, כשהוא פרש טכנית מהמרוץ במועד ג', להערכתי הוא קיבל איזה 17-18,000, כשהוא פרש טכנית, שרק הרב דוב ליאור עדיין... ובסיבוב הקודם היה 70,000. אמר להצביע לו כמחאה, רק במשפט, כמה הוא הגיע? 84,000 קולות. 84,000 קולות, מפלגת צומת. קיבלה עוד 15,000 קולות, או 17,000 קולות. לא, פייגלין, אתה מדבר על פייגלין. לא. צומת לקיבלת כמה מפלגים, כן. של משה גרין. אבל אני רוצה רגע לחדד משהו בסיפור הזה שנקרא איתמר בן גביר. לבן גביר יש את החיילים שלו שילכו אחריו בכל מחיר, אתה יודע, באש ובמים, לא אכפת להם. ולא יבחרו באף אחד אחר. אבל גרינצייג, אמרנו את זה גם בסיבוב הראשון, ועובדה שהוא ירד מ-84-18. אני רוצה רגע לחדד את המספרים ולהסביר גם מה לדעתי סמוטריץ' צריך לעשות. הם שווים לכל היותר, לדעתי, 4,000 או 5,000 איש, שילכו אחריו באש ובמים. יש עוד 20,000-30,000 איש שבן גביר עדיף להם על כל אופציה אחרת, כל עוד אין להם אופציה. היה להם, תסתכלו בבחירות האחרונות, מה היה להם? הם יכלו ללכת ליהדות התורה, שמבחינתם היא קצת מפלגת שמאל יחסית, או ללכת לבנט, שהוא לא מספיק חרדי מבחינתם. לא היה להם שום פונקציה אחרת, אוקיי?
ברגע שסמוטריץ' רץ בנפרד, אני מסכים עם הגישה הזאת שסמוטריץ' שואב באופן טבעי 70-80% ממצביעי בן גביר, למעט החיילים הממש נאמנים שלו. ואם הוא יצליח להביא מועמד שהיה למשל בן גביר, וסר לאו, הוא צריך להביא סטייל בן גביר, מישהו כזה שמצליח להיות חלק מהרשימה שלו ולא יפרוש ביום שאחרי, זה עדיף לו. ואני חושב אגב אותו דבר, וכמה שלא יפה להגיד את זה, עם כל הרצון לחיבורים ולייחודים ולזה, אני חושב שחגית משה, עם כל החיבה לבית היהודי, הבית היהודי זה גוף מת, גוסס, שווה פחות קולות אפילו מבן גביר, אין שום סיבה שהוא ישריין לה מקום ברביעה או בשלישייה או בשתיים, או אפילו ראיתי קטע איזה, זה שהם רוצים מקום ראשון, ראשון אפילו, הבעל שלה, לא ראשון, ראשון ולא כן. רביעי, מקום חמישי שישי והיא יכולה להגיד תודה, ושיד רבה אם רוצה את המקום שלה שתוכיח את זה. בוא, אתה מדבר על מקום חמישי שש, אנחנו לא ככה, הם בסקרים, הם לא, נכון, נכון, הם לא עובדים שם. שתעבוד, שתביא עוד קולות ויגיעו לחמישי שש ותיכנס. אני חושבת ש... אני חושבת שהפריימריז דווקא הוכיח ש... וגם, אפרופו פה בעבודה, יש משהו בפריימריז וגם בליכוד שמצליח, שמעורר את האנשים, שמצליח להוציא איזושהי רוח חדשה. וזה גם עובד כמו בית הלאומי. מה שהייתה תחושה, שהייתה תחושה שבסופו של דבר חגית משה לא תהיה בכנסת הבאה, וניר אורבך כן. שאולי בנט יביא אותו באיזשהו שריון והיא לא תצליח להתכנס. בנט ישרן אותו אולי מקום שמונה, אבל לא בטוח שזה מקום ריאלי. בנט לא אוהב מפסידים, צריך להגיד את זה עליו. בנט לא אוהב מפסידים, אבל בנט כרגע נמצא בבעיה, כי בסופו של דבר הוא לקח את אביר קארה, הוא נתן מלבד להביר, אם אין אותו מקום חמישי, הוא סיכם איתו, נתן לו עוד שני שריונים. בעשירייה השנייה? לא, בעשירייה הראשונה. לא, בעשירייה הראשונה. לא, מקום אחד בעשירייה הראשונה, ושני מקומות בעשירייה השנייה. זה הסיכום, ועוד שניים בעשירייה השלישית. אני מכיר שניים בסוף העשירייה הראשונה, גם היום ראיינו את מתן כאן. בוא נשים רגע דברים על השולחן. סוף העשירייה הראשונה אצל בנט, כמו שמסתמן כרגע, זה לא הולך להיות מקום ריאלי, זה דבר ראשון. וגם כשמדברים על מקום השמיני, לניר אורבך, אני בספק גדול אם זה מקום ריאלי. זה האמת, המצב שבנט לא מציע. עכשיו, קרה זה קצת פשלה, בסדר? בוא נגיד את האמת, הוא לא שוס. השולמנים, אף אחד לא יודע מה הכוח האלקטורלי, כמה באמת בעלי עסקים שהצביעו כל החיים ליכוד או עבודה, או הנאה רפי, הלכו כעת להצביע בנט, אתה יודע מתי הבנתי שזה לא מחליק לאנשים בגרון? שיותר מדי אנשים פתאום שמעתי את השם אלי אוחנה. וכשמתחילים בגזרה של בנט להשוות אנשים לאלי אוחנה, זה לא נשמע טוב וזה לא עובר נכון. אז בדיוק כמו תקדים אלי אוחנה, אני לא יודע אם נראה את זה כבר לפני הבחירות מתדף, אבל אני לא חושב שזה מציאה גדולה, לא נראה את זה בואים בסקרים. אני לא מסכימה איתך לכוח, אני חושבת, ודיברנו על זה גם בחוץ, אני חושבת שאביר כן מצליח להביא את הכמה אלפים שלו לבנט, היה חסר פעילים מרכזיים ושטח, זה לא, אני לא מדברת עכשיו על מנדטים. הוא מביא לו אנשים שיעבדו בשבילו בבחירות, וזה לא מה שצריך לזלזל בו. אז זה עדיף לבנט, שריין את כחול לבן ולקבל כסף, לקבל מנדט תקציב מפלגות. בנט לא אוהב פוליטיקאים לצידו. הוא לא אוהב שקוראים עליו תיגר, יש לו את הילד שקד וזה מספיק. זה אבל ככה. אבל לא נראה לי שאביר קארה זה מצטער כמישהו מנומס שיעשה כן לבנט. לא קשור לנימוסים ואתה יודע, עם כל החזות של אביר. אגב, הוא טוען ברעיון, הוא התראיין אצלי השבת. את השיח הזה של כאילו פחות מתורבד. והוא אמר שהוא אף פעם לא היה ליכוד, הוא תמיד הצביע לאיחוד הלאומי, ומאז שבנט רץ הוא מצביע נפתלי בנט. נקודה מעניינת. ולא נשכח שבשבוע האחרון... הוא מוצא כי איזה מסורתי ירושלמי... אל תשכחי שבשבוע האחרון הוא נשכח תוכנית. בהמשך התוכנית הוא יהיה איתנו... גם עם הליכוד וגם עם שער, אגב. בוא לא נשכח. כן, אז... עשה איזה מסע דילוגים. בסופו של דבר, צריך להגיד את האמת, אני חושב שלא ראינו קרב על אביר קארה, לא בקרב המפלגה של שער, לא בקרב הליכוד. אני חושב שהיה להם נוח... שהוא יזלוג לשם, ודווקא רועי כהן, יושב ראש להב, שחבר לאיזה ליחה, דווקא סביבו אנחנו כן רואים איזושהי התלכדות, הוא באמת הצליח להוביל את העצמאים. חבר לשלח, כן. גם אפרופוס כל מילה אחת על ה... וסעדון לבוגי אלון. דיברנו פה על השמאל ועל זליחה חשוב לדבר. זליחה כבר הבהיר השבוע שהוא לא הולך לשום חיבור. אגב, אני יודע שאצל לפיד הוא היה החיבור היחיד שהם דיברו עליו ברצינות. זאת אומרת, אותו הם רצו. הם רצו אותו כשריון, לא כחיבור מפלגתי, אלא כשריון אותו ברשימה. לזליחה, מי שבודק קצת, הם בדקים קצת לעומק בסיפור הזה, זה, הוא מדבר לאנשים כי יש לו משהו שהוא לא, חוץ מעבר לרק לא ביבי, הוא כאילו מביא איזה אג'נדה גם, איזה אמירה. ואוהבים את זה בשמאל, אני לא יהיה מופתע אם הוא יהיה מפלגת הטרנד שתעבור הפעם או תפקיד. כן, אני רוצה לעבור איתך עכשיו באמת לאחד הנושאים הכי בוערים על סדר היום. הפגנות שגולשות לפסים אלימים מאוד בקרב הציבור החרדי היום, אפילו זה הגיע לירי באוויר בבני ברק. מטורף. אני רוצה לקחת אותך דקה אחורה, כי אנשים לא יבינו את הקונטקסטים. אנחנו כל פעם, כאנשי תקשורת חרדים, אנחנו צריכים להגיע לאולפנים ולהסביר כל פעם שוליים, זה קבוצות קטנות. וכולם צוחקים עלינו, מה זה שוליים? הנה זה הוא, וגם הוא, והפלג, והחסידים ההם, ולך תתחיל לספור להם באחוזים, להסביר להם שהם רק 0.5% והם 0.25% והם זה. אז בוא ניקח נתון, סיפור מהבוקר. כל התקשורת מהבוקר חופרת על הסיפור של אשדוד, הפרת הלימודים באשדוד, ילדים חרדים באשדוד למדו בבית ספר. הלכתי לברר מה קרה באשדוד, דיברתי עם כמה גורמים בעירייה, הם אפילו שלחו פקח שיבדל לי את הנושא הזה, אוקיי?
הם אומרים ככה, יש במגזר החרדי באשדוד 25,000 תלמידים, לומדים 25,000 כן. ילדים חרדים. מתוכם המוסד היחיד שפתוח זה המוסד הזה, שהוא 290 ילדים, אחוז נקודה, כמעט 2, בסדר? אחוז נקודה 2. כן. על זה כל הרעש, והתקשורת מהבוקר, כל מי שראה התקשורת מהבוקר משוכנע שהחרדים באשדוד, הבוקר החליטו להעביר את העיר. כן. יש לנו אחוז, שידור חי כעת מבני ברק, על רקע הדברים שאנחנו מדברים. שידור חי, אנחנו רואים פה שריפת פחים. יפה. הרבה רגע, מאוד ילדים מתגודדים סביב. גם להסביר את זה. כן. עכשיו, מה שקרה זה ככה. יש לנו קבוצות שוליים קיצוניות, אמונות קצת יותר מאחוז, אמונות בערך 10% מהציבור החרדי. בסדר? זה מצרף את כל הקבוצות וחצי הקבוצות שאנחנו מכירים. אבל 10% מהציבור החרדי זה המון. זה ציבור של מיליון ושל 1.2 מיליון נפש. כן. אז זה אומר 120 אלף. רואים כרגע תנועות מגונות גם לעבר הצלם שלנו. אתה אומר, בוא נסביר את התמונות האלה. כל הזמן לבוא ולהגיד, אני צריך להיות עכשיו המסבירן הלאומי של המסבירן הלאומי. רגע, סליחה, אני רוצה לשמוע מה שקורה בבני ברק. יש לנו סאונד משם? אין לנו סאונד כרגע, כן. רק שנייה, אבי, אתרה. אחת החידות הגדולות כרגע בכל מה שקורה עם האוכלוסייה החרדית, זה נבחרי הציבור החרדים, הפוליטיקאים. מצד אחד, אין גינוי חד משמעי כלפי הרבנים, אולי מובן, זה אולי אפשר להבין את זה, אבל מצד שני, אנחנו גם לא רואים שהוא גינוי חסר תקדים, לא לשוטרים שראינו אימותים אלימים איתם, לא רואים איזושהי קריאה אפילו יוצאת דופן כלפי הרגעת הרוחות, איפשהו הם צפים עם האירועים הלא פשוטים הללו. בוא נגיד את זה ככה, שני אירועים שהתרחשו בשבוע שעבר, גם החתונה של בחסידות של דרג וגם האירוע האלים של ביום חמישי, הביאו את החרדים לאיזשהו קו שבר שלא ראינו אותו עד היום בכל נושא הקורונה. וגם אתה רואה את ההתייצבות של הח"כים החרדים שכן עמדו וגינו אחרי לחץ ציבורי, צריך להגיד, אבל כן, היה לחץ ציבורי, היה הרבה דעות בטוויטר. את המתקפה על השוטרים הם גינו מיידית תוך דקות, כולם. אבל אף אחד, אנחנו לא צריכים לבוא, ובגלל החלטה אומללה של חסידות ויז'ס, שהיא החלטה אומללה חד משמעית, שעובדה שהיא התהפכה. כן, רגע, רק שנייה, יש לנו כאן את הסרטון מהירי באוויר של השוטר, אפשר לראות אותו רגע? כן. אז זה מה שקרה. כן. שימו לב, השוטר מלווה ככל הנראה מעוקב ביחד איתו, ואז שולף את האקדח. אני לא רואה כאן איזושהי תקשיב, סכנה. תקשיב, זה סרטון מטורף. אני לא רואה זה סכנה. זה סרטון אני, של איבוד אשתו. רגע, שנייה, חשוב להגיד משפט. בסופו של דבר אנחנו לא פרשנים לענייני ביטחון, אבל אני לא רואה שיש איזושהי סכנת חיים, או אפילו תקיפה פיזית כלפי אותו שוטר. שבוחר יש טיפה, לא, רואים שדוחפים אותו, אבל אני חושבת שיש עוד המון המון דברים לשוטר, אמצעים שעומדים לרשותו, ועד שמגיע ירי באוויר, מול ברחוב ילדים, נערים, שוטר שלא יודע לעמוד מול נערים מפגינים, כנראה שלא צריך להיות, באוכלוסייה, בחיקוק מול אוכלוסייה. כבר כמה חודשים שהחרדים סובלים מבריונות משטרתית. זה לא המקרה הראשון ולא השני, אנחנו זוכרים את פליישמן, היהודי המבוגר שנגרר ונזרק ביער, ומול משפז אחר כך, וזוכרים את הבחור, את ינקי רוזנברג, שקיבל מכות רצח, ילד בחינוך מיוחד, וזוכרים, יש היה כל כך הרבה מקרים, והילדה עם הברד שחטפה זה, והקצין שזרק אותו על בלוק. יש מספיק אירועים שהם מוצדקים לחלוטין מבחינת הטענה שיש לחרדים כלפי המשטרה על בריונות, היא באמת טענה אני רק רוצה להגיד משפט. דווקא הסיפור הזה של סוף השבוע... אבי, משפט. כן. אנחנו בסופו של דבר, כאשר אנחנו רואים שתוקפים שוטרים במדים, אני חושב שאין חולק, זה דבר שאסור שיקרה. טאבו, יפה, לכן אני רוצה להתייחס לסוף השבוע. אסור שיקרה, רק רגע. אבל מנגד, כאשר המשטרה... בוחרת להפעיל כוח, וזה תפקידה אגב של משטרה. להפעיל כוח, נכון. לאכוף את הדמוקרטיה. וכאשר שאנחנו רואים שזה רק כלפי האוכלוסייה החרדית, פה הבעיה. שאנחנו נראה את זה קורה בערים ערביות, שאנחנו נראה את זה קורה בהפגנות השמאל, אני חושב שזה יעבור יותר חלק בגרון, אם זאת המדיניות החדשה של המפכ"ל החדש, ושל הקצינים החדשים במשטרה. אני רוצה להגיד גם משהו על זה, אבי, אבל בסוף, כשקצינים בכירים וששוטרים נכנסים ואוכפים את ההנחיות, הם לא
דוחפים את זה בגלל שהם רוצים לריב עם אוכלוסייה חרדית, או בגלל עם נערים, או גם עם מפגנים בבלפור. הם דוחפים את זה כי א', זה מה שהחליטה הממשלה, בסדר? שהם אלו שאחראים נכון. על הבריאות שלנו ותקנות שלנו. כשאתה שומע בסרטון הזה עכשיו גם שראינו, נאצים, ותלכו מפה, ואתם מקלגסים, זה דברים שאי אפשר לשמוע אותם. זה מסכים איתך. זה דברים שאי אפשר לשמוע אותם. אבל הם כבר נהיו עניין של... הם נהיו עניין של השגרה, הם נהיו עניין של נורמה. אני אגיד לך מה הבעיה של המשטרה בסיפור הזה. אבי, משפט קצר. הסיפור של המשטרה שבמשך שנים, כל אלימות שהייתה בחברה החרדית, אלימות פנימית, ואנחנו מדברים גם על אותם אלה שתקפו את השוטרים ביום חמישי, גם הם האלה מעבר אלים, וגם בעוד מסגרות, בעוד מוסדות, המשטרה תמיד שתקה ולא התערבה. אנחנו מיד הם נמשיך. אמרו תמיד שיתקפו שוטרים, אז אנחנו נעשה משהו. מיד תודה. אנחנו נמשיך עם הדיון הזה, אבל כעת אנחנו רוצים לצרף ולומר שלום לפרופסור גדי ברזילאי, מומחה למשפט, חברה וממשל מאוניברסיטת חיפה. שלום. אחר הצהריים טובים, שלום רב. שלום, אז כן, החרדים בזמן קורונה אנחנו רואים איזושהי דילמה בין החלטות המדינה, שרובם נוהגים כמובן להקשיב ולמלא אחריהם, לבין מה שנקרא דין תורה. נכון, תראה, מחד גיסא, מצד אחד ברור לחלוטין שאנחנו מצפים במדינה ריבונית או במדינה עם יסודות דמוקרטיים שמרות המשפט תחול על כולם באופן שוויוני. וזה אומר גם שוויון בזכויות וגם שוויון בציות לחוק. בצד זאת, אני חושב שבהתלהבות הדיונים, שהם מטבע הדברים דיונים חשובים, אנחנו לא נוגעים בשתי נקודות. נקודה אחת שמאז 1917, מאז הצהרת בלפור, בוודאי לאחר הקמת המדינה, יש דילמה משמעותית בקרב הקהילות החרדיות, בקרב רוב הרבנים החרדיים, באיזו מידה יש לציית למשפט המדינה, דינה דמלכות הדינה, דין המדינה מחייב, כאשר הוא עומד בסתירה לדין תורה. עכשיו, באופן מסורתי, חלק מהסדרי הסטטוס קוו, שיסודם אגב כבר ב-1947, באיגרת שבן גוריון שולח למועצת גדולי אגודת ישראל, ההסדר הזה אמר שאנחנו בעצם, מדינת ישראל נותנת אוטונומיה לקהילה החרדית, מתוך תקווה שברוב המקרים הסתירות בין דין תורה למשפט המדינה תבונה על פתרונן, והאירועים של הסגר, אגב רוב הקהילות החרדיות מצייתות לסגר, עולה באמת השאלה מחדש איך יש לנהוג כאשר הסתירה הזו עולה על פניה, וזה מחייב אותנו לדעתי לדיון יותר עמוק בשאלה אופי תשתית היחסים. כן. פרופסור ברזילאי, אני רוצה רגע להעמיק איתך באמת את הדיון באופק מסוים. למה לדעתך, ועל פי מה שאתה מבין ברמה האקדמית, יש, זה כבר לא יד קלה על ההדק, אני מדבר עלינו, על חברה. למה לנו יותר קל לכעוס על האוכלוסייה החרדית מאשר על אוכלוסיות אחרות, שחשוב לציין במעמד זה שלפני חודש המגזר הכללי היווה 60% מההדבקה, לפני כן המגזר הערבי אותם אחוזים, וגם עכשיו עד אנחנו רואים במגזר החרדי ירידה בהדבקה, אבל הכעס עליהם והכותרות שהם זוכים להם באופן שלילי, הוא פי כמה וכמה מאשר המגזרים האחרים שמרכיבים את האוכלוסייה בישראל. קודם כל אתה צודק שאכיפה סלקטיבית קיימת לא רק לגבי האוכלוסייה החרדית, אכיפה סלקטיבית היא בעייתית גם באזורים חילוניים, כשאני מסתובב ברחובות ואני משתדל לציית לסגר. אבל פרופסור ברזילאי, זה לא רק אכיפה, אני מדבר אם עכשיו אנחנו נעצור את האדם החילוני הממוצע ברחוב ונשאל אותו למה לדעתך אנחנו נמצאים בסגר, סביר להניח שהוא יגיד לנו בגלל החרדים, בגלל הרבנים. נכון, אז תראה שזה לא נכון. נכון, אז תראה, במחקרים בתחום מדע המדינה למשל, יש מושג שנקרא קבוצות נדחות, כלומר קבוצות שהן בדרך כלל משלמות מחיר יותר גבוה של חוסר סובלנות מצד הכלל, מצד האוכלוסייה הכללית, ואנחנו בדרך כלל במחקרים מוצאים שאלו שתי קבוצות, הערבים הישראלים, המיעוט הישראלי ערבי והמיעוט החרדי, אבל פעם נוספת אני חושב שמעבר לדיון החשוב שאתה מעורר,
בסובלנות או בהיעדר כן. סובלנות כלפי האוכלוסייה החרדית, אולי גם שאלה יותר עמוקה, באיזו מידה אנחנו צריכים לחזור מחדש, לעיין בעין, בתשתית היחסים, בין הרוב החילוני לבין המיעוט החרדי, וזאת לדעתי המסקנה המרכזית שצריך להוציא, בעקבות האירועים המאוד מאוד לא נעימים שאנחנו רואים מול עינינו. זה כמובן לא נותן גושפנקה להיבטים של חוסר סובלנות כן. כלפי המיעוט החרדי. פרופסור גדי ברזילאי, מומחה למשפט חברה וממשל, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה שבוע טוב. תודה רבה, היה נעים לדבר. רגע לפני הפסקת פרסומות, דיווח שמתקבל ממש עכשיו, ממשלת איחוד האמירויות, אישרה פתיחת שגרירות בישראל, בהחלט בשורה משמחת. הפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. תודה רבה שחזרתם אלינו זמן כנסת, וכעת אנחנו רוצים לעבור בשידור חי לתמונות מבני ברק. בואו נראה. תמונות בהחלט לא פשוטות, צערי היום, באחת מעשרת הערים הגדולות במדינת ישראל. אנחנו רואים שם שריפות פחים, עימותים עם שוטרים קודם לכן, כמובן, ירי באוויר של שוטר משטרת ישראל. יש לנו גם את הקולות משם. אבי, בוא ספר לנו מה אנחנו רואים. אני רוצה רגע להשלים ממה שהתייחסנו קודם. הסברנו שמדובר באחוז זה. עכשיו, מה שקורה זה ככה. אני מסכים, יש בריונות שהמשטרה כלפי חרדים באופן שיטתי. בסוף השבוע היה מקרה נקודתי שבו דווקא תקפו שוטרים, אוקיי? עכשיו, כנראה שהמשטרה גם הגיבה מעבר לכל פרופורציה והכל זה, אבל אני לא חושב, אני מסכים לצורך העניין שהתגובה, כשתוקפים שוטרים, התגובה קצת קיצונית. אחרי כל זה, אחרי הכל, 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 בוא, אני חשוב לי להעביר מסר אחד. 95% מהציבור החרדי, 90-95%, לא מסתובבים כעת ברחוב, לא יוצאים להתקוטט עם שוטרים, לא עוברים על הוראות הסגר, הם יושבים בבית שלהם, הם מתחרפנים בדירות קטנות עם 7-8 ילדים, זה קשה, אבל הם לא נמצאים פה. אבי, תסתכל רגע על המסך. אתה רואה את השוטרים הללו עם האפודים, עם הקסדות, עם העלות. אתה רואה אותם בבלפור ככה, בלבוש הזה? רגע, החלק הנוסף שצריך לדבר ככה. אני מוכן לקבל שניצב קובי שבתאי, תסתכל מה אנחנו רואים. שוטרי יסם מוכנים ללחימה. אני מוכן לקבל את האמירה שקובי שבתאי שהגיע ממגב, הביא איתו גישה קשוחה למפכלות, אוקיי? שאין דבר כזה לפגוע שוטרים, והשוטרים, אין דבר כזה איפה ואיפה, אף אחד לא עושה דין לעצמו. אבל אם כן, אני רוצה לראות את זה בבלפור, כן. אני רוצה לראות את זה בכפרים הערבים, אני רוצה לראות את זה בכל מקום שיש הפרות סדר, את אותו יד קשה. כן. אם כן, זה לגיטימי. עכשיו אנחנו נאמר שלום ליושב ראש מפלגת ותיקי ישראל, דני אטום, שלום. שלום וברכה, הלל. דני, תרצה אולי להתייחס למה שקורה כעת בבני ברק, אשדוד, עימותים בין מפגינים חרדים לשוטרים? כן, אני ממש מצטער על התופעה הזאת. זה לא צריך לקרות במדינת ישראל. זה לא צריך להיות היחס בין משטרה לאזרחים. אבל אני בהחלט מצדד בכוח משטרתי גדול מספיק, כדי שיאכוף את החוק, מכיוון שאחרת לא נהיה מדינת חוק. ומהר מאוד החוק ימחק. כן. היום זה בבני ברק ובאשדוד, ומחר זה קבוצות אחרות, לא חרדים, במקומות אחרים. אתה חושב שיש... כדי להבטיח שמירת החוק, צריך לפעמים להטיל גם ולהפעיל גם יד קשה. אתה חושב שהיד הקשה מופעלת גם כלפי מפגיני שמאל, גם כלפי אזרחים ערביים בהפרות הסדר שלהם? בוודאי, בוודאי. מול מראות כאלה, בוודאי ובוודאי. ראשית, אני לא זוכר מראות כאלה בבלפור. ואת אני לא זוכר ששרפו חביות, אלה שמגינים על בלפור. אבל היה לא לינץ' על קצין משטרה, איתמר אוחיון, שעד היום לא חזר לשירות משטרתי עקב האלימות הקשה שהוא ספר. זה נקודתי, ואני מקבל גם את ההערה שנאמרה כאן קודם לכן, שרק ש-95% מן האזרחים הם אזרחים ואזרחיות שומרי חוק, בהם לא צריך לגעת, חלילה צריך לשמור עליהם מפני המתפרעים, ובמתפרעים צריך לטפל, לא משנה איפה הם נמצאים, בבלפור, באשדוד או בבני ברק. אבל יכול להיות שבאשדוד ובבני ברק יש יד קלה יותר על העלה ועל האגרופים והביתות כלפי מפגינים מאשר במקומות אחרים?
אני מקווה שלא. אני רואה את המראות כאן, מראות כאלה לא ראיתי אף פעם בבלפור. המראות האלה מזכירים לי את התקופה שבה הייתי אלוף פיקוד המרכז, אחראי ללחימה באינטיפאדה, כנגד פורעים וכנגד מחבלים. ולכן, אם ההתנגדות היא כזאת, עם פחים שהם נשרפים, ועם הטלת חפצים על שוטרים ועל כלי רכב, אז בהתאם לדרגה הזאת, צריך להפעיל דרגה מותאמת על ידי המשטרה. כן. ככל שהמפגינים מרשים לעצמם חופש פעולה רע יותר, כך המשטרה צריכה לפעול בכוח חזק יותר. דני, וכאשר ניסו לפרוץ למעון ראש הממשלה, פגיעה בראש ממשלת ישראל הייתה עלולה להתרחש. שם גם לא הופעלה אלימות כלפי אותם אנשים שרצו לפגוע בחייו. כי כבר קראת, ובטח גם שמעת, וגם הודלפו כל מיני הדלפות מתוך חקירה וחקירות, גם של השב"כ וגם של המשטרה, שזה היה רחוק מלפגוע בראש הממשלה, והיה מי שרצה להעצים את האירוע ולהפוך אותו לאירוע אלים שסיכן את חיי ראש הממשלה. מסתבר שלא מיני ולא מקצתי, לא היה שם סיכון של ראש הממשלה, השער היה נעול, חיכו שם שוטרים, חיכו שם אנשי שבק, ואף אחד לא היה יכול לפרוץ. רגע, אז מה, זה היה לגיטימי שראינו נחיל מפגינים רצים לקראת השער בבלפור, שאתה מכיר אותו טוב ממני, ואומרים פורצים לבלפור? יש הקלטה כזאת. זה לא היה, אומרים פורצים לבלפור. אוקיי, אז מותר. אף אחד מאיתנו לא אחראי. אז אני אומר ככה. זאת לא אנרכיה? לא היה צריך. לא, אני לא מצדיק את מי שניסו להתפרץ. רק אני אומר, התחמת להגיד, זאת הייתה אמירה שלך, סיכנו את ראש הממשלה. האירוע עצמו אירוע רע. היה צריך למנוע אותו. אבל הוא לא סיכן את ראש הממשלה. כן, אוקיי, אבי. דדי, שאלה לגבי המרוץ הפוליטי שלך, אתה רץ במפלגה עצמאית בגוש, וראינו שבגוש הזה חלק מהמפלגות מנפנפות בדגל האנטי-חרדי, אם זה איווט, אם זה חולדאי קצת, אפילו לפיד טיפה נסחף לזה, ומצד שני בא אופיר שלח למשל ומנסה דווקא לנפנף באיזושהי מגמה הפוכה של אני לא שונא חרדים ואני בסדר איתם. איפה אתה שם את עצמך על הסקאלה הזו של היחס לחרדים בתוך הגוש הזה שעוד לא ברור מתגבש? אני לא שונא חרדים, אני מוכן לשבת עם החרדים בכל מבנה פוליטי, אין לי שום בעיה עם החרדים, אין לי שום בעיה עם מפלגות אחרות, בתנאי שהמפלגות האלה הן מפלגות נורמליות, אני מוכן גם לשבת, אני לא עושה השוואה. חרדים, חרדים, ערבים, ערבים, אני חושב שאנחנו צריכים לשבת עם כל אישה ואיש שהם אזרחי מדינת ישראל. גם עם נתניהו? למעט עם מישהו שיעמוד בראש ממשלה, והוא נאשם בפלילים. אדם כזה לא יכול להיות ראש ממשלה. אז רגע, דני, אני מכיר את העמדה הזאת, עמדה שהיא נמצאת בקרב הרבה מאוד ראשי מפלגות. כאשר הוקמה מפלגה חדשה שהייעוד שלה הוא לדאוג לאזרחים הוותיקים במדינת ישראל, אני יכול להגיד לך, ברמה האישית אני מאוד שמחתי, גם למען האמת זה פורמט שמאוד צלח בתחילת שנות ה-2000, הביאו 9 מנדטים עם רפי איתן המנוח, אבל בסופו של דבר, מה לדאגה לאוכלוסייה הוותיקה של ישראל ולהחרמת ראש ממשלה שעל פי החוק, החוק הישראלי, יכול לכהן בתפקידו? אם באמת כל מה שאתם רוצים זה לדאוג לאזרחים הקשישים במדינת ישראל, למה שלא לשבת תחת ראש ממשלה שייתן הכי הרבה עבור אותה אוכלוסייה? אני רוצה לשבת עם האזרחים הוותיקים, והשאלה היא שאלה מעניינת. התשובה שלי היא שראש ממשלה חייב לשמש דוגמה אישית. חייב לשמש דוגמה אישית בהתנהגותו לי, כראש מפלגה, לכל ראשי המפלגות האחרות, לאזרחים הוותיקים ולכל עם ישראל. ראש ממשלה שחשוד בפלילים, למרות שהחוק מאפשר לו לשמש בתפקידו עד מתן פסק דין חלוט, לא יכול לשמש דוגמה לא לך ולא לי. הדבר השני, זה הנושא הענייני. אני זוכר את קלינטון אומר לרבין, זיכרונו לברכה, אני קלינטון לא מקנה בך. התפקיד שלך כראש ממשלת ישראל הוא התפקיד הכי מורכב והכי מסובך בעולם, ואני מסכים לזה כמי שעבד בצמוד עם 3-4 ראשי ממשלה. ולכן אני אינני רואה מצב
רגע, אני אינני רואה מצב שראש ממשלה תרוד בענייני משפטו ונמצא בבית המשפט שלושה ימים כן. בשבוע, ועדיין מנהל מדינה כל כך קשה כן. וכל כך בעייתית. אבל דני, דני בוא נבחן במבחן התוצאה, דני, במבחן התוצאה, עם יד על הלב, זו אמירה שאנחנו שומעים אותה כבר שנה אחורה, ראש הממשלה מצליח לנהל את המדינה בהיבטי ביטחון, היבטי מדיניות חוץ, וגם אפילו כלכלה יחסית בהצלחה. אז אני שוב אומר, אם כל מה שמפלגת ותיקי ישראל רוצה, זה באמת להשיג את המירב והמיטב עבור האוכלוסייה הקשישה במדינת ישראל, לא יותר נכון להגיד שאתם תשבו תחת כל ראש ממשלה, או בכל ממשלה שפשוט תשים אותם בראש מעייניה? אני לא יכול לתת לגיטימציה כאזרח לראש ממשלה שחשוד בפלילים. הלוואי ויזוכה, הלוואי ויחזור חזרה לבלפור, ויהיה עוד הרבה קדנציות. אין לי שום בעיה עם זה. הנקודה היא שכפי שאמרתי, הדברים הם בעייתיים, ואתה יודע כמוני, כן. שנכון שבנושא החיסונים, הצליח ראש הממשלה להביא חיסונים, הוא לא האחד ולא היחיד. זה מציל חיים של האוכלוסייה הוותיקה בישראל. נכון, גם אני חוסנתי. ראש הממשלה הצליח, ואני אומר לו כל הכבוד, כן. להביא בעזרתו הגדולה של טראמפ, הרבה של טראמפ, כן. להסכמי שלום ונורמליזציה כן. במדינות ערביות, כל הכבוד. דני, אנחנו... אבל הממשלה שבראשותו כן. נכשלה כישלון חרוץ אוקיי. בניהול משפר האחרונה. דני, לסיום רק, בסופו של דבר, אם תראו סמוך לבחירות שאתם על פי סקרים לא תהיו בתוך הכנסת הבאה, אתם תפרשו מלהתמודד? אני יכול להבטיח רק דבר אחד, שאני לא אגרום לכך שאפילו כל אחד ירד לטמיון. כן. דני אטום, יושב ראש מפלגת ותיקי ישראל, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם. וכעת אנחנו רוצים לומר שלום לגיל ביילין, שמתמודד היום לראשות מפלגת העבודה. גיל, שלום. שלום. אז המתח בסיאו. המתח בסיאו, אנחנו כבר מתקרבים לשעה של ההכרעה, וזה מתח אמיתי היום, בגלל שכמו שאני רואה את זה, זה ממש יכולה להיות ההזדמנות האחרונה להציל את מפלגת העבודה. זאת אומרת, לא הייתי עושה את הדבר הזה שעשיתי, אם לא הייתי חושב שבאמת אנחנו בקריאה האחרונה להצלת המפלגה, כי כשאני רואה מה שקורה בכל האגף של המרכז-שמאל, אגב, וגם כן. שמעתי את הרעיון שהיה אצלכם עכשיו, אני רואה תמונה מאוד מאוד מוזרה, אני רואה אנשים טובים, אנשים ערכיים, שנכנסו לפוליטיקה, שבאו כדי להשפיע, אבל מצד שני פחדו לשים את עצמם לבחירה, פחדו לשים את עצמם בפריימריז, ובעצם הקימו מפלגה, הם עומדים בראש מפלגה עם אפס מנדטים, עם הרבה מאוד אגו, הם מחכים שיבואו לחיבורים, כן. הם מחכים שיפנו אליהם, חבר'ה, זה לא עובד ככה בפוליטיקה. גיל, בפוליטיקה אין מקום למפונקים. גיל, זה אבי גרינצייג, אני רק רוצה ממך הבטחה שגם אם תנצח, אתה תמשיך להגיע לפה לאולפן ולהתארח פה. תדע לך שאני מקבל המון טלפונים והמון הודעות כל פעם אחרי שאני מתארח בערוץ 20, וזה דווקא טלפונים והודעות שאני נורא שמח מהם, כי מה שאומרים לי רוב האנשים זה שהם שמחים לראות גם אנשים שהם שמאלנים בדעותיהם, ובטח אם מישהו עוד קוראים לו ביילין אפילו, שאפשר לדבר ושאפשר לשמוע ושאפשר להקשיב, ושיש דו שיח ושהוא אפילו מכבד. כמה סיכוי, אם אתה מנתח את זה, כמה סיכוי יש באמת שתפתיע הערב? הרי בוא נגיד את האמת, מרב מיכאלי היא סוג של פייבוריטית. איך אתה רואה את הסיכוי שלך? תשמע, אנחנו ביום בחירות, אני מכיר ימי בחירות מאז שהייתי ילד קטן, ואני יודע שבבחירות לא יודעים כלום. נכון שמרב היא המועמדת הפייבוריטית על ידי התקשורת, אבל אתה יודע, זה רק אומר שאני צריך לעבוד יותר קשה, ולא ההפך. כן. אז אני עושה את זה, ואני אגב מאוד מכבד את מירב, מאוד אוהבת ומכבד, וגם אמרתי לה את זה היום שנפגשנו בקלפי, שבמקרה הגענו ביחד להצביע, הקמפיין גם מצידה וגם מצידי היה מאוד מכבד ומכובד,
ואנחנו נראה בערב את התוצאות, אבל אני באמת חושב שמי שהיה חלק מההנהגה של המפלגה לא יכול להיות חלק מאלה שיובילו את הפתרון. גיל ביילין, שיהיה לך בהצלחה היום בפריימריז. תודה רבה. תודה רבה. הפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה, אנחנו כאן בזמן כנסת, אל תלכו לשום מקום. זמן כנסת, תודה רבה שחזרתם אלינו, וכעת אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים. אביר קארה, המצטרף הטרי למפלגת ימינה, שלום. צהריים טובים, מה שלומכם? אז בוא באמת ככה, תסביר לנו, למה בסופו של דבר בחרת דווקא במפלגת ימינה? תשמע, קודם כל אני הצבעתי לאורך כל חיי לנפתלי בנט ולמפלגת ימינה, אז אנשים שאני מאמין בהם... אתה קצת יותר מבוגר מהזמן הפוליטי שבנט נמצא בפוליטיקה. תראה, פעם היה תקופות ש... לפני ימינה למי הצבעת? שבחירות היה כל 4 שנים. אז בשמונה שנים האחרונות אני מצביע לנפתלי בנט. ולפני כן אפשר לשאול? ולפני כן הצבעתי לאיחוד הלאומי. אף פעם, דרך אגב, אתה יודע, אתמול הייתה השאלה הזאת, אף פעם לא הצבעתי לליכוד, אם זאת השאלה. אבל אני בעיקר חושב שהליכוד של היום פשוט לא יכול, הוא נשלט על ידי... אבל כן ניהלת מגעים עם הליכוד, עם שר, זאת אומרת, לא היית נעול על בנט מלכתחילה. כשאני הגעתי לפגישה עם ראש הממשלה, זה כבר היה אחרי שאני סירבתי להצטרף לשורות הליכוד, בהודעה די מנומסת ששלחתי לחברי כנסת שהציעו לי את ה... אז זו הייתה פגישה לשם נימוסקים? לא, זאת הייתה פגישה נטו בשביל להציג לראש הממשלה את הבעיות שיש מהשטח, את הקולות שעולים מהשטח. דרך אגב, גם הרבה מאוד מהדברים פורסמו. אבל להציג בפני ראש הממשלה את הקולות שעולים מתוך השטח, את הצעקה האמיתית של העצמאים, ובעיקר הבאנו שתי דרישות מרכזיות. אחת זה לראות רפורמה מאוד מרכזית בכל הנושא של הרגולציה והבירוקרטיה הישראלית, שאי אפשר לחיות פה עם הדבר הזה. והדבר השני שאנחנו רוצים מחר בבוקר, אולי כבר היום בערב, מי יודע, לראות עסקים חדשים שמקבלים, גם נכנסים תחת תוכנית המענקים, אבל גם בעיקר מקבלים את הזכאות לארנונה עסקית וכולי, מהיום שהם פתחו. כן. אבל קצת מבלבל אותי. לא יכול להיות שעסק חדש לא יקבל את המענקים. כן, אביר, אז בסופו של דבר, אחד הטענות כרגע שעולות מאז שהודעת באופן רשמי שאתה מצטרף לימינה, זה שאתה לאו דווקא תצליח לסחוף את כל אותם שולמנים, אנחנו רואים גם את רועי, שהצטרף למפלגה של שלח, אנחנו רואים גם את סעדון במפלגה של בוגי אלון, וגם נחשף בחדשות 04-04, תכתובות פנימיות בתוך הקבוצה שלכם, שאנשים לא כל כך ססים, לא יודע אם ללכת אחריך, אבל אולי ללכת אחרי נפתלי בנט, יכול להיות שהכוח האלקטורלי שלך ספציפית הוא לא גדול כפי שחשבו? תקשיב, קודם כל אני חושב שהכוח האלקטורלי שלנו מאוד גדול. ידענו שיעזבו, דרך אגב, אנחנו היינו בטוחים שמקבוצת הפייסבוק תהיה עזיבה של 25% מהאנשים, אני אומר את זה באמת, ונוספו 920 איש. זאת המציאות האמיתית, הם יכולים להסתכל אצלנו בתוך קבוצת הפייסבוק, אבל אני מאמין שאם אנשים רוצים סוף סוף לייצר איזשהם מסלולים וולונטריים בביטוח לאומי לטובת בעלי עסקים קטנים ובינוניים, אם אנחנו לא רוצים לראות את חצאי העסקיות הריקות מהסופר של בעלי עסקים, אם אנחנו רוצים לראות רפורמה ברישוי עסקים, אנחנו רוצים לראות רפורמה בארנונה העסקית, שהארנונה העסקית היא מהגבוהות בעולם, והיא פשוט מכבידה על כל תושב ועל כל אזרח במדינת ישראל, אם אנחנו רוצים לראות מדינה כזאת, אנחנו צריכים הפעם לרסק את הרגולציה והבירוקרטיה הישראלית, ולבחור אולי, בעזרת השם ראש ממשלה חדש, בפתק אחד נפתלי בנט. אמרת אולי ראש ממשלה חדש, וזה המשפט בעצם שכל הזמן, לאורך כל הדרך במפלגה, גם בנט, גם שקד, כל הזמן נמנעים מלהגיד את המשפט הזה של לא נלך עם ביבי, והם גם כל הזמן צוחקים, אתה יודע, הנה ראינו את אמיר פרץ שמבטיח, וראינו את גנץ, וזה לא אומר כלום, והכל ביום שאחרי נראה. זאת אומרת, גם אתה אומר, בסוף, אם מישהו, אם נתניהו או החרדים, או לא משנה מי, ייתן לנו את מה שאנחנו רוצים בעניין הזה של להקל, של רגולציה לעסקים וכל זה, אז אנחנו הולכים איתו גם כן. זאת אומרת, ביבי הוא אופציה על השולחן בעצם. לא, לא ספק, כל ימינה אומרת את זה. אני רוצה שלא, אני תשמע את זה שכן, ביבי אופציה גם. תראה, מפלגת ימינה אומרת בקול מאוד חד וברור, אנחנו לא פוסלים אף אחד באופן פרסונלי, הכל צריך להיות לפי מהות ולפי הדברים שמבטיחים. ואם אתם לשון מוסליים, ויש לכם את שתי אפשרויות, אתם יכולים ללכת עם מרכז שמאל, יכולים ללכת עם ליכוד חרדים, ושתי הצדדים יכולים לתת לכם את העניין הרגולטיבי. באופן כללי, ימינה לא מתכוונת להמליץ על בנימין נתניהו לראשות הממשלה, אבל אני אומר לך את זה באופן חד וברור,
שאנחנו נלך עם מי שיטיב הכי הרבה עם עם ישראל, בטח אנחנו, השולמנים ובעלי עסקים הקטנים והבינוניים, אנחנו על השולחן, דברים שאנחנו דורשים שיכנסו להסכם של ייסוד הממשלה הבאה, ובלי הדברים האלה אנחנו פשוט לא נשב בממשלה. אחת מה... כמה שיותר כלים שיקלו על בעלי עסקים, שיקלו על הצמיחה, שיקלו על אנשים היום, אלה הדברים שאנחנו... אחת מהסוגיות הבוערות במפלגה שהצטרפת אליה עכשיו, זה הפיצול עם בצלאל סמוטריץ' ורשימת האיחוד הלאומי. נותרו פחות משבועיים מסגירת הרשימות. אתה בעד שסמוטריץ' יחזור לימינה? אני קודם כל חושב שסמוטריץ' הוא אדם יסודי וחכם, ובאופן אישי אני יכול להגיד לך שאני מאוד אוהב אותו, אבל אני לא רואה את הדבר הזה קורה, אני חושב מה הסיבה? יש שם איזה הפיצול, תראה, אני פחות בתוך הפרטים האלה, כן? אני יותר מתעסק חברה, כלכלה... אולי תנסה באמת לחבר, בחרת בעבר באיחוד הלאומי. אבל אני יכול לומר לכם באופן חד וברור ש... ימינה, מבחינתה, בנושא הזה, ספציפית, זה לא היה בחירה שלהם, זה היה בחירה דווקא שסמוטריץ' טיפה לפצל את הציונות הדתית, ואני חושב שדווקא עכשיו, בימים האלה, אנחנו צריכים איחוד שורות מאוד גדול בכל הצד הזה, כדי שאנחנו נוכל... אתה רואה את הבית היהודי או את בן גביר חוברים אליכם דווקא? אני פחות מתעסק בדברים האלה, יותר מתעסק חברה וכלכלה בדברים האלה, ולא, אני חושב שהקו... יצאת מזה כמו פוליטיקאי. אני חושב שהקו שנפתלי בנט מוביל, ואני חושב שמתן כהנה יכול לעשות פה עבודה מצוינת. דרך אגב, כל מי שלא מצטרף השנה לבחירות, פשוט שיתמכו במפלגה הזאת, כי זאת המפלגה שבאמת תריץ את הקווים האלה הכי טוב. אז מה מבדל אתכם מגדעון סער בעצם בסוף? הוא גם ימין ליברלי, הוא גם בעד רגולציות כלכליות, הוא אפילו יש לו אג'נדה יותר ארוכת טווח. יהיו שיגידו שהוא גם מועמד לראש הממשלה, גם הוא לא פחות מבנט, מביא יותר מנדטים בסקרים. נניח שאני פליט ליכוד, נקרא לזה, או פליט כחול לבן, ששוקל להצביע לאחד משניכם. קודם כל, הרשימה של גדעון סער ושאשא ביטון זה רשימה של פוליטיקאים. דרך אגב, פוליטיקאים שלא עשו כלום בשנה וחצי, שנתיים האחרונות. בזמן הזה, בימינה, נפתלי בנט, הוא רץ והסתער גם על הבדיקות וגם על הנושא של הקורונה בצורה מאוד מאוד משמעותית, וכל נושא של חקירות האפידמיולוגיות. כשר ביטחון, ב-17 למאי, כשהוא עזב את התפקיד, היה פה את, נגיד, את ההצלחה הכי גדולה באותה תקופה, לצערי הרב. מערכת הביטחון אז לא הייתה חלק מההתמודדות עם המשבר. צריך להגיד ביושרה, שנפתלי בנט היה שר ביטחון עד תחילת מאי, שאז באמת הייתה ההצלחה הגדולה ביותר של ישראל בהתמודדות עם נגיף הקורונה, אבל אז מערכת הביטחון לא הייתה חלק מכך. אני רק רוצה באמת לסיום, אביר, באמת לנצל את זה שאתה נמצא איתנו כאן. שאלה אחרונה, מה בהסכם בינכם לבין מפלגת ימינה באמת יכול לתת לעצמאי שיושב בבית את התחושה שאתה תדאג לו? מה קיבלתם גם מבחינת מקום ברשימה וגם מבחינת אמירה ברורה? תשמע, קודם כל אנחנו מגיעים למפלגת ימינה עם 5 נציגים עד המקום ה-23. אבל איפה, עדיין... איפה אתה יכול לגלות לנו את המיקומים המדויקים? כן, אני ממוקם בעשירייה הראשונה, יש 2 בעשירייה השנייה. ידוע איכן בעשירייה הראשונה? כן, אבל אנחנו כרגע עוד לא חופרים. אתה יודע שהמיקום בתוך העשירייה יכול להיות קריטי מאוד גם. אנחנו, אתה יודע, יש כאן יועץ אסטרטגי פוליטי, אני גם אגיד לך. אביר, 7 ומעלה, זה יכול להיות שזה לא ריאלי. יכול להיות שהוא באמת משתמש בכוח שלכם ובסופו דבר לא תהיה חבר כנסת? הדגש בין חמישייה לעשירייה הוא מאוד משמעותי פה. קודם כל, אני לא הסיפור בכלל באופן כללי. אתה נציג, אתה נציג שלהם. מניח את הדברים האלה על השולחן. אצלי בהסכם יש יו"ר ועדת כלכלה, מקום גבוה בעשירייה הראשונה. זאת אומרת שאם ימינה תהיה בקואליציה רע"מ, אביר קארה יהיה יושב ראש ועדת הכלכלה? אני שמעתי מקום גבוה בעשירייה. לא, בסדר, אנחנו בטוחים. בוא, הוא לא יושב פה פרייר, אבל השאלה שלי, אם ימינה תהיה חלק מהקואליציה של הממשלה הבאה, אתה תהיה יושב ראש ועדת הכלכלה לפי ההבטחה שקיבלת מבנט. כן, אבל אני שוב פעם חוזר על עצמי, אני בכלל לא הסיפור ולא העניין. העניין המרכזי הוא מה אנחנו יכולים להביא מחר בבוקר לציבור הישראלי, להוריד את יוקר המחיה, להוריד את יוקר הדיור, ולרסק את הרגולציה והבירוקרטיה הישראלית, כדי שיהיה פה מקום שהוא ראוי ונפלא למחיה לעצמאים, וגם לאימא שלך. כעצמאי, הלוואי שתצליח. אביר קארה, מצטרף תרי למפלגת ימינה. תודה רבה שהגעת אלינו. תודה לך. וכעת אנחנו רוצים לעבור שוב לתמונות מבני ברק. בואו נאזין לקולות משם. כן, אבי, אז בוא ספר לנו, אתה מכיר את הרחובות הללו היטב. כן, זה... אנחנו לא רואים התפרעות אלימה. לא, זה קרוב לאותו אזור שהיו בו אירועי חמישי האחרון. אני רוצה להגיד עוד פעם, לחזור למה שאמרתי. הציבור שאתה רואה כעת ברחוב מורכב משתי רמות.
יש את הרמה של האחוזים הקטנים שדיברנו עליהם, של המשוגעים, החשוליים, הפרועים, אלה שהתפרעו פה גם בסוף השבוע, ויש את הרמה של הסקרנים. בסוף, אנחנו שוכחים שזה עיר שלמרות הסגר, יש אלפים שנמצאים בבית, תקועים במשפחות של 8 ו-10 נפשות בבית אחד, אין להם אינטרנט, אין להם מחשבים ברוב המקרים, אין טאבלטים ופלאפון לכל ילד וכל מיני דברים כאלה. ואתה יודע, זולגים קצת לרחוב, אם יש אקשן מתחת, אז הם יוצאים לראות מה קורה. רואה אזרחים, אחוז גבוה עם מסכות. כן? וקצת מהם זה סקר, זה באמת אותם קבוצות בעייתיות. עכשיו, אם המשטרה תעשה בשכל, לדעתי, אם מחפשת לא את הצדק ולא לפעול לפי הספר ולא זה, לדעתי הייתה צריכה כעת להתרחק משם, לתת לזה יום יומיים להירגע, ואז לחזור לעשות המעצרים שהיא רוצה או את מה ש... כן, רגע, בואו נראה מה שקורה כעת. צוות של ערוץ חדשות נוסף שם, מנסה להעביר שידור. מסביבו קבוצת צעירים. לא רואים דבר חריג, בהחלט... אני כן רוצה לספות משפט על מה שראינו, על הסרטון שראינו של השוטר שיורה באוויר. כי מה שזיזע אותי שם זה לא השוטר, והשוטר הזה הייתה צריך בדיקה של מחש, זה עניינה של המשטרה. אבל מה שכן זיזע אותי, זה ראיתי שם ילדים קטנים, בני 8 ו-9. ואני טועה איפה ההורים שלהם. כי גם אם אתם משפחות מהשוליים או מכל מיני קבוצות קיצוניות, ילד לא צריך להסתובב במקום כזה שיש התנגשות עם שוטרים, ילד לא אמור לחוות קטטיים יסמניקים, ולא אמור להיות במקום כזה שיש שיריות באוויר. זה בפרטי קו שבר. ללא ספק. אנחנו כמובן נמצאים שם עם צוות של הערוץ, וכמובן שנעביר כל דיווח והתפתחות לכל שתהיה. וכעת אנחנו אומרים צהריים טובים ליאיר אלטמן, כתב משפט של ישראל היום. נסגר התיק נגד חוקרי השב"כ, החשודים שהתעללו ברוצח של רינה שנר. ואני חייב להגיד, אמירה, מי שרצח ילדה קטנה, במה הוא נכשל? מה זאת אומרת התעללות? איך אפשר בכלל להתעלל בו? הוא לא אמור להיות בין החיים. אז פה היה צריך לחקור אותו כדי להגיע גם למצבור הנשק. צריך להבין שזו חוליה מאוד מסוכנת של החזית העממית שהתכוונה לעשות גם פיגועים נוספים, והייתה... הייתה גם אישה בחוליה הזאת, נכון? היה... שבחירי הרשימה המשותפת הצטלמו איתה יד ביד, חשוב להזכיר את זה כמובן. עכשיו, אותו ראש חוליה שנחקר בשבק ואחרי זה באמת הובל במצב קשה לבית החולים אחרי החקירה, הוא סירב להגיד איפה אותו מצבור הנשק. לא היה פשוט בכלל לחלץ ממנו שיתוף פעולה, וצריך להבין שיש מצבים שמדובר בפצצה מתקתקת. זאת אומרת, אני לא מדבר כרגע, לא נכנס כרגע לסוגיה כל כך של המשפטית של נושא העינויים וכל זה, אבל שומרים את אותם אמצעים מיוחדים של השבק, שלשמם הם נמצאים, רק לאותה מקרה קיצון. וטוב שכך. ואותו בן אדם, אותו ראש חוליה, סירב שתף פעולה. בסופו של דבר, הוא באמת הובל לבית החולים, היה חשד לאירוע לבבי ושברים בצלעות וכל מיני דברים כאלה. מה שכן, אנחנו רואים בהודעה שלו יועמ"ש איזושהי סתירה מסוימת שכן חשוב להגיד אותה. כן. מצד אחד הוא אומר שלא הייתה איזושהי תשתית ראייתית להגיש את כתבי אישום כנגד אותם חוקרי שבק, מצד שני הוא אומר צריך להפיק לקחים מהמקרה. אז זאת אומרת שכן הייתה איזושהי בעיה בהתנהלות של המקרה. בכל מקרה, היה חשוב לסיים את האירוע הזה ככה, שווה בדעתך אירוע כזה שהיה מתגלגל בסופו של דבר לכתבי אישום כנגד חוקרים שהצליחו לפצח ולמנוע מהחוליה הזאת לבצע פיגועים נוספים ואולי לסכן חיים נוספים. כן, אז באמת הפרשה הזאת מאחורינו הסתיימה לחלוטין? תראה, בנושא השבא כן, זאת אומרת, היועמ"ש הוא החלק האחרון, גם יצא איזושהי הודעה גם מראש השבק וגם מהשבק עצמו, שמברכים על ההחלטה, וכן, ובנושא הזה של החקירה של אותם אמצעים שהופעלו על ראש החוליה, הנושא הזה מאחורינו. זאת אומרת, אין חשד כנגד חוקרי השבק, הם פעלו כנדרש. תראה, מה שהיועמ"ש אמר, הוא לא אמר את זה. הוא אמר שאין תשתית ראייתית, שגם זה קצת מורכב, כי בכל זאת היו עליו סימנים וכן הלאה, כן? אבל יותר מורכב מהתשתית הראייתית, זה מה שהוא אמר, הוא בעצם קצת סתר את עצמו, הוא אמר צריך להפיק לקחים מהמקרה, אבל אין תשתית ראייתית, שזה קצת... הוא נימק את הלקחים? לדעתו שצריך להפיק? לא, הוא לא נכנס, יש גם צו איסור פרסום על כל פרט אחר מעבר לפרפרזה הקצרה הזאת שנשלחה על ידי היועמ"ש, בכל זאת מדובר בשירות ביטחון כללי, אז הוא לא נכנס, תראה, ממש מה עשו שם בחקירה,
גם התיעוד שנעשה הוא תיעוד מאוד מאוד חלקי. זאת אומרת, הוא מופיע רק בפני השופט באיזשהו הליך סודי, לא בדיוק מתארים מה בדיוק היה שם אחד לאחד. כן. אז יאיר אלטמן כתב משפט של ישראל היום. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה. אנחנו שומעים באמת איזושהי חקירה כזאת שמנוהלת אבי, ואי אפשר באמת לשאול את השאלה. בסופו של דבר, ביטחון ישראל הוא פשוט תלוי באותם חוקרי שבק שמצליחים להציל חיים בחקירות הללו. אנחנו זוכרים את כל ההיסטוריה של בגץ העינויים וכל הדברים האלה שלאורך שנים ככה הגבילו וקבלו את הידיים של השבק בנושאים האלה של חקירות ופצצות מתקתקות וכל זה. וצריך לזכור משהו אחד, מי שבא לרצוח, נכון, מגיע לו זכויות אדם, חלילה, עשו, לא מה שצריך לבטל את זכויות האדם שלו וזה, אבל מי שבא לרצוח, לוקח בחשבון גם שקצת התעללו בו, בסדר? זה חלק מהמחיר שאתה אמור לשלם, כמו שיכולים לראות בך כשאתה בא לרצוח, יכולים גם להתעלל בך קצת אחר כך כדי לנסות להציל חיים של אנשים אחרים. אני לא אוהב את הניסיון שלנו, אובר לחפש את עצמנו במדינות חופשיות אחרות, בארצות הברית, במקומות אחרים, יודעים טוב טוב לטפל באנשים כאלה שמעורבים בטרור כדי לחפור להם ולהוציא מהם מידע. אתה לא תראה את האמריקאים מתנצלים על זה, ולא חוקרים את עצמם, ולא... אובמה ניסה קצת לטפל, להרגיע את מה שנקרא גל, את גונטנאמו שם, וגם זה לא הלך לו. יש מה שקשור ביטחון לאומי, הוא קצת מעבר לרגישויות דקות, נקרא לזה. כן, בסופו של דבר, אזרח, מחבל, כל מי שיוצא מהבית במטרה לרצוח אדם, זה לוקח בחשבון שגם יטפלו בו קצת בגלל שהוא יהודי, לא צריך לחזור הביתה חזרה, ובטח שלא להיכנס לכלא. צהריים טובים, אחמד דבח, ראש מועצה, מועצת דיר אל אסד. ערב טוב. אחר הצהריים טובים, תכף אנחנו כבר בערב. קרוב מאוד אתה נפגש עם ראש הממשלה, בנימין נתניהו. ספר לנו מה צפוי להיות שם. נכון, את האמת, יעני, אנחנו מדברים על הבעיה שמדאיגה את המגזר הלא יהודי, שמתגלגלת קרוב ל-15 שנה, רצח ושוד וכל מיני בעיות, כל מיני אלימות שלא הצליחה, בוא נגיד, עד היום מדינת ישראל או הממשלה או המשטרה לטפל בדברים האלו. אמנם אנחנו לא זורקים הכל על המשטרה, אבל לפי דעתי... על מי אתם עוד זורקים את ההשפעה? התרבות חשובה מאוד של בן אדם, אבל אפילו אם יש אחוז אחד בתוך אוכלוסייה מסוימת, האחוז האחד שבוא נגיד, הוא לא קיבל תרבות כמו שצריך וחרג, והרווחה לא הצליחה גם לטפל בו, אז נשאר דרך אחד, היא דרך האכיפה. ובו לא מוצאים מי שיעשה את האכיפה, או התרעתי מלפני 15 שנה, מלפני 10 שנים, כל הזמן התרענו מפני בעיות, שבעיות החזקת אמל"חים והחזקת רישיון ללא נשק ללא רישיון. וזו הבעיה העיקרית, שהיום תמצא ילד בין 17 או בין 15 או בין 20 או לא שונה כמה. אחמד, היה צריך לשכנע אותך להיפגש עם ראש הממשלה נתניהו? מה זה? לא, אני לא צריך לשכנע אותי. איך שקיבלת את ההזמנה, ישר אמרת אני מגיע. את האמת זה ככה, אחרי הרצח של בן של אחד ראשי הרשות מכפר קרע, בנו 3 רשויות מוואדי ערה לחיים ביבס לתאם פגישה עם ראש הממשלה. וקבעו פגישת זום עם ראש הממשלה. ואני... הוא היה קשוב אליכם בפגישה הזאת? אך הייתה חשובה מאוד לפי דעתי, וזו הזדמנות להתייחס לא רק על עניין האלימות של המגזר, צריך להתייחס גם לעניינים אחרים. ואני בזמנו אמרתי לראש הממשלה ככה, ידידי ראש הממשלה בעניין האלימות, ועניין השוויון של אזרחי ערבי ישראל במדינה. אם תרצה, אתה יכול לעשות את זה. אבל אם יש רצון, אין דבר עומד בפני הרצון, ואתה הוכחת שאתה יכול, ולפי דעתי, אם תרצה, תוכל. ואמרתי לו עוד, תשמע לי, זה דבר חשוב לכל אזרחי המדינה. מה אני אמרתי על האג'נדה שלי האישית? האג'נדה שלי אומרת ככה, כשכל אזרח חי במדינה מסוימת, צריך למלא התחייבויות שלו כלפי המדינה, וצריך לקבל זכויות מלאות. וערבי ישראל הוכיחו את הנאמנות שלהם כלפי המדינה, ולפי דעתי, ברשותך, כל בן אדם, אם זה עובד במפעל או בבית חולים או בהייטק או בעבודה שחורה,
או משלם מיסים, הוא ממלא את חייבויות שלו, לא חייב לשרת בצבא בשביל שהוא יהיה אזרח שווה. הוא ממלא את החייבויות שלו כלפי המדינה, ואנחנו 20%. אתה בעד שירות צבאי של אזרחי ישראל? כל אחד זה בעצמו. אני בעניין הזה, מי שרוצה להתגייס, אין לי בעיה עם זה. אני לא יכול להגיד לבן אדם להתגייס או להתגייס, ויש אלו שיכולים להתגייס. גם למשטרה כמובן. אתה מבין, זה חופשי. גם המדינה תדע לך, לא מעוניינת בגיוס אזרחים ערביים וערביים, וערבים גם לא מכנית לזה, אבל הם עושים עבודת קודש, 20% הם מהמדינה, והמדינה קיימת על העבודה השחורה שהם עושים. שאלה, אתה מאמין בראש הממשלה? תשמע, מאמין או לא מאמין, לפי דעתי ראש ממשלה נבחר. אתה חושב שהוא עושה עבודה טובה? צריך לכבד אותו ולעבוד איתו. יש למשל ראשי רשויות שהחרימו. אתה חושב שהוא עובד טוב? אני תלוי במה. במה כן? תלוי במה. בלוטיקה כללית, הוא מבלוטיקאים המובילים במדינה. אבל יכול להיות, למשל בעניין שהחיסונים הוא מוביל. ההייטק במדינה, לא יודע. אתה תרצה שהוא ימשיך להיות ראש הממשלה? אתה יודע במה אני מאמין? רגע, אחמד, שאלתי אותך שלוש שאלות, לא ענית לך. אני בשבילי... חשוב לי רק תשובה. אתה תרצה שהוא יהיה ראש הממשלה של הממשלה הבאה? כל ראש ממשלה, אני מכבד את ההכרעה הדמוקרטית. חשוב מאוד. כל ראש ממשלה... אחמד, האם יש סיכוי שאתה... כל ראש ממשלה שנבחר, אני משתף בעולה איתו ועובד איתו. האם יש סיכוי שתצביע מחל? אני הצבעתי בעם מחל. ונראות לך עושה את זה עוד פעם? הייתי חבר מרכז של הליכוד בעם. עד שהוקמה קדימה, אנחנו אנשים של אריק שרון, זכרונו לברכה. כמה מנדטים אתה חושב שביבי יכול להביא באמת במגזר? אי אפשר לדעת. אתה מרגיש את השטח. תלוי אם הוא היום לקח על עצמו והכריז שיקים, בואו נגיד, למרות שזה לא קשור. שירות האזרח הערבי היא חובה. זהו, תחסות אותו לפני הבחירות. ולא קשור לבחירות. אבל אם יוכיח עצמו שהוא משנה מדיניות כלפי המגזר, הוא יכול להיות שיקבל. אחמד. אבל אם נשפוט אותו על העבר שלו כלפי החברה הערבית, לפי דעתי הוא לא צריך לקבל קולות. אבל אם יש לו כוונות וכוונות טובות לשנות את המדיניות שלו ולעבוד בצורה חיובית ולהתייחס לא רק בעניין של האלימות, יש הרבה נושאים בערים שעניין השוויון והתשתיות ו... כל מה שצריך, ורווחה, וחינוך, ותרבות, לפי דעתי, אני אומר לך דבר אחד, אני ראש רשות ובן אדם מקושר ומוכר, ובתור איש עסקים מהמובילים במדינה. כן. אבל אני מנהל רשות מקומית, הם ההכנסה 6 מיליון שקל ארנונה בשנה, עם 85% גבייה. אז אחמד, אתה איש עסקים טוב. בקושי הכסף הזה... מכסה בינוי האשפה. אם אין תמיכה ממשרדי הממשלה, אחמד. אני לא יכול לעשות כלום בתוך רגע, חיסור. אחמד, ברשותך, אנחנו לא בנאום, חשוב לי גם לשאול אותך. אתה איש עסקים טוב ומצליח כפי שאתה אומר. אז עכשיו אתה הולך לנהל סוג של מסע ומתן עם ראש הממשלה. מה תדרוש ממנו ומה תיתן בתמורה אם הוא יענה לדרישותיך? לתת בתמורה אנחנו לא מחויבים. אני לא מחויב לתת בתמורה. זה עסקה פוליטית. אני באתי לקבל את הזכויות שלי בתור אזרח ולבקש זכויות לאזרח הערבי שחי בישראלי, שהוא חי במדינת ישראל. במידה והוא ייתן, אתה תתמוך? זה תלוי. זה לא, אין דבר כזה. זה לא עובד ככה. לא דיברנו על שוחד בחירות. זה לא עובד ככה, אני אגיד לך. הסיפור הזה... תשאל אותך שאלה אמיתית. הסיפור הזה, כמו הביצה והתרנגולת. מי נולד קודם? ומי צריך להתחיל קודם? ומי צריך להתחיל קודם? שיוכיח שהוא טוב לערבים כמו שהוא טוב ליהודים, ואנחנו רוצים שיהיה טוב ליהודים. הוא לא יפסיד. לא, אנחנו רוצים שיהיה טוב ליהודים. כן. במדינה, ויהיה טוב לכל אזרחי המדינה, זה המדיניות שלי וזו הדרך שלי. אחמד. ובזה מאמין, ואני מאמין בזה, וזו האג'נדה שלי. אחמד דבח, ראש מועצת דיר אל-אסד, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה לכם. כן, עכשיו אנחנו יכולים ככה רק לסכם את הדברים. תשמע, מעניין, הולך... אני אגיד לך מילה גם. אני נוסע עם הרבה נהגי מוניות בירושלים, והרבה מהמגזר הערבי, ואני כן שומע את הנושא הזה שרק ביבי יכול. אני מנסה לעבר גם את המפלט קדימה. טוב, הפסקת פרסומות קצרה, אבי. אולי נופתע. מיד אחריה, אנחנו כמובן נמשיך ונרחיב בדברים. אל תלכו לשום מקום. אז
זמן כנסת, תודה רבה שחזרתם אלינו. וכעת אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור ציפי רפאלי, מנהלת התוכנית לחקר דעת הקהל במכון למחקרי ביטחון לאומי. דייקתי. כן, לא את רפאלי, ישראלי. ישראלי, סליחה. ישראלי. סליחה, טעות שלי. ציפי רפאלי, כמובן, רובנו מכירים, ציפי ישראלי כמובן. אז על פי המחקר שלכם, אנחנו רואים דווקא בתקופת משבר הקורונה ירידה באמון התקשורת, שאם אינני טועה, כך או כך הוא היה נמוך כבר שנים רבות. אז אני אדייק את זה. זה לאו דווקא, לפחות לפי המחקר שלנו, זה חלק, השאלות שאני אשתף אתכם, זה חלק ממדד הביטחון הלאומי, מחקר דעת קהל שאנחנו שואלים בהרבה מאוד נושאים, והמחקר שלנו מתמקד בנושאים של ביטחון לאומי. עכשיו תראה. מצד אחד צריך להגיד, הציבור הוא מאוד אמביוולנטי ביחס לתקשורת כבר שנים, הקורונה לא המציאה את זה. הוא מצד אחד מאוד תלוי בתקשורת, במיוחד השנה כשהוא מתכנס בתוך הבית, אז הוא עוד יותר, זאת אומרת ביחס גם למשברים כמו מלחמות וכולי, אני חושבת שהוא מאוד מאוד תלוי בתקשורת. מצד שני הוא גם לא מרוצה ממנה, ואני אסביר למה אני מתכוונת. למשל אם אנחנו שואלים, אני רוצה אולי להדגיש דווקא את השאלה של סולידריות, זאת אומרת, כשאנחנו שואלים את הציבור האם הוא מרגיש שחלה ירידה בסולידריות עוד לפני תקשורת, אז השנה הוא מרגיש שחלה ירידה בסולידריות. אגב, גם צריך להגיד, זה לא ירידה שנה, אלא זה כבר עוד לפני הקורונה, אנחנו ראינו את זה בשאלות אחרות, שהציבור מאוד מאוד מוטרד מהנושא של סולידריות. עכשיו, במי הוא תולה את האשם? הוא תולה את זה בתקשורת, זאת אומרת, הוא חושב שהתקשורת מקצינה מחלוקות בחברה, מעל 60% חושבים שהתקשורת מקצינה מחלוקות בחברה, וזה נתון מאוד מאוד משמעותי. בסדר? עכשיו, זה לגבי הנושא של סולידריות. כי אני חושבת שיש פה איזשהו פער בין איך הציבור מרגיש הלכה למעשה כשהוא מסתובב במה שיקרה ברחוב, הוא פחות אולי מרגיש את הירידה בסולידריות, לעומת כן. איך הוא מרגיש כשהוא רואה את זה, איך זה נראה בתקשורת. דוקטור ישראלי, אבל אחד מהנתונים הכי בולטים במחקר שלכם, זה שבעוד האמון בכלי התקשורת המסורתיים יורד, יש דווקא עלייה באמון ברשתות החברתיות, שם לא אחת אנחנו נתקלנו פשוט בפייק ניוז, למשל פייסבוק מחקה עמודים שלמים שהוציאו מידע על מגפת הקורונה. רגע, אז בוא אני אדייק את מה שאמרת, זה לא, הסיפור הוא לא על אמון, אלא שאליו אתה נחשף, זאת אומרת, נחשף הכי הרבה, אמון זה משהו אחר. זאת אומרת, זה לא שאנחנו שאלנו האם אתה מאמין יותר לרשתות החברתיות או לא, כי באופן כללי הציבור חושב שהטיפול התקשורתי במשבר הקורונה יש לו בעיה של אמון ויש לו בעיה של אובייקטיביות, זה לא באמצעי תקשורת מסוים כמו שאתה אמרת, אלא אנחנו כן רואים יותר עלייה בחשיפה לרשתות החברתיות ואולי קצת ירידה בחשיפה לטלוויזיה, אבל צריך לזכור שזה לא יושב דווקא על אמינות, אלא זאת שאלה נפרדת לחלוטין. בסדר, אז אולי אני קצת טיפ-טיפה ארחיב, אני אראה לך זאת אומרת, אלה שתי שאלות אחרות. כשאנחנו שואלים את הציבור שאלות כלליות על הטיפול התקשורתי במשבר הקורונה, אז אכן, כמו שאמרת, הציבור לא מרוצה. הוא חושב שהטיפול התקשורתי הוא לא אמין, הוא חושב שהתקשורת לא אובייקטיבית, הוא חושב שהיא לא מקצועית, לאו דווקא הרשתות החברתיות. בסדר? זאת אומרת, זאת שאלה אחרת. עכשיו, תראה מה מעניין בעיניי. כשאנחנו שאלנו שנים קודמות על הסיפור התקשורתי בנושא של ביטחון, לא הקורונה, אז הציבור הרבה יותר חושב שהסיפור התקשורתי הוא אמין. בסיפור של הקורונה הוא מרגיש הרבה יותר, זאת אומרת, הוא יודע לעשות את ההבחנה הזו, ציבור חכם בעניין, זאת אומרת, הוא יודע לעשות את ההבחנה הזו בין איך התקשורת מטפלת בנושאים של צבא וביטחון, לעומת איך היא טיפלה בנושא של הקורונה. אז יש חוסר סביעות דווקא מהטיפול בקורונה? בדיוק, אני חושבת שיש חוסר סביעות רצון ספציפית בסיפור של הקורונה השנה. יכול להיות אבל שבגלל שנגיף הקורונה זה איזשהו משהו חדש שחדר לחיינו ושיבש אותם בצורה בלתי רגילה, אז יכול להיות איזושהי סיבה לחוסר האמינות לכאורה שיש לאזרחים כלפי התקשורת? כן, אני חושבת שגם נוצר שם גם איזשהו בלבול, אני חושבת שהוא יכול להיות, זה יכול להיות כלפי, אתה יודע, זה כפי שזה צריך לעשות מחקר עומק, אני יכולה להעריך בתור חוקר התקשורת, שזה יושב גם על לפעמים עודף הרבה מאוד מידע, לפעמים העצמה של נושאים, הנושא של סולידריות, איך התקשורת מקצינה אולי מראה דברים, זאת אומרת, זה יושב על הרבה מאוד דברים, הקורונה לא המציאה אותם, זאת אומרת, זה עוד היה קיים לפני כן. ואני רוצה כן להדגיש שכשאנחנו שואלים מי הגורם שאתה מאמין לו יותר מכל, אז זה נתון מאוד מאוד מעניין השנה,
ולא ראינו אותו בשנים קודמות, יש עלייה מאוד גדולה באמון של הציבור במומחים בתחום המקצועי, אוקיי? זאת אומרת, בעבר לא ראינו, אתה יכול לראות היום באולפני החדשות הרבה מאוד גורמים מהתחום המקצועי, רפואי, כלכלי וכולי, ושנים קודמות הם היו בתחתית, אז השנה הם דווקא עלו, הם נמצאים למעלה, ואני חושבת שאפשר לראות בזה איזושהי תופעה חיובית, זאת אומרת, לא כל מה שאני מראה כאן זה רק תופעות שליליות, ואני רוצה גם להוסיף לך עוד משהו חשוב, שזה חוצה מפלגות, זאת אומרת, יש דברים שיש אצלנו בסקר, הם מחלוקות, ימין, שמאל, מרכז, בנושא הזה יש הסכמות, זאת אומרת, בנושא של איך הסיקור התקשורתי נראה ולמי אתה יותר מאמין וכו', דווקא אנחנו לא רואים איזשהו הבדל משמעותי בין בשיוך הפוליטי וכו'. כן. אפשר להוסיף עוד שאלה לגבי, האם אתם בוחנים גם את התקשורת הדתית והחרדית? לא. אבל אני כן יכולה להגיד לך, הסתכלתי במיוחד לפני כן על הפילוח, לראות אם יש הבדל בחשיפה התקשורתית בין באמת חרדים, דתיים, זאת אומרת, למה נחשפים יותר? חרדים, זאת האוכלוסייה היחידה שאנחנו עדיין רואים שם, אחוז מאוד גבוה שצורך תקשורת מודפסת, את העיתונות המודפסת. זה בגלל שיש סוף שבוע, כמובן. כן, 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 אבל גם כללית, אם רוב הציבור, היום העיתונות המודפסת, 5% בלבד אומרים שהם צורכים אותה בהקשרים, בטח של המכון שלנו, אז האוכלוסייה החרדית הנתון עומד על 20%. כן. אז יש הבדלים בצריכה התקשורתית בין האוכלוסיות השונות, בעיקר כמו ששאלת באמת באוכלוסייה החרדית. ויש נתון שמדבר על האמון של האוכלוסייה החרדית והדתית לגבי התקשורת הכללית, או שאין לך פילוח נתונים כזה? בגדול אין הבדל משמעות, אני אגיד לך ככה, בכל השאלות של אמון דווקא יש הבדל, החרדים נמצא, זאת אומרת האמון שלהם נמצא בתחתית, יש לנו שאלות גם אמון במשטרה, אמון בממשלה, בכל מיני וריאציות, באופן קבוע, לא רק השנה, האמון של החרדים בכל המוסדות, מוסדות המדינה נמוך, דווקא בתקשורת אני לא רואה משהו, הבדל גדול, אני יכולה, אפשר לנסות להסביר את זה, שממילא לא צורכים את התקשורת, לא נחשפים אליה. בדיוק, כן. בדיוק, כן, אז תודה. דוקטור ציפי ישראלי, מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, תודה רבה ששוחחת איתנו, שבוע טוב. תודה לכם, להתראות. כן, אז אבי, באמת אנחנו רואים כאן איזושהי מגמה של משנה לשנה פחות ופחות מאמינים בכלי התקשורת, וגם אני חושב שזה די מקביל למערכת המשפט, ומה שנשאר יציב זה צבא הגנה לישראל, האמון גם בכנסת יורד, אבל אם שנייה נדבר רק על התקשורת, למה דווקא זה... מטמיע אותך כל כך? לא. בוא, אתה יודע מה... על סוגיית הקורונה, זה ממש לא מפתיע אותי, מהסיבה הפשוטה שאם אתה זוכר, הכוכבים של תחילת משבר הקורונה, היו פרופסור לס, ואנשים... כנופיית הכל סבבה, איך שקראו להם... אנשים הרבה פחות קיצונים ממנו, כיכבו באולפנים, ופשוט גילו שהם דיברו שטויות. נכון, עכשיו, לא רק שגילו שהם דיברו שטויות, אתה יודע, אם יש, אפשר להביא שטויות לשידור, זה בסדר, אם אתה שם אותם בקונטקסט הנכון, אם אתה שם אותם בארץ נהדרת, או באיזה פינת הומור, זה בסדר. אם אתה מביא אותם כמוראיינים מרכזיים, ונותן במה לדברים האלה, יש לזה גם השפעה שלילית כמובן. אבל זה לא רק זה, זה גם הנושא של הטיה פוליטית המובהקת, גם בסיפור של טראמפ, הציבור נחשף, אתה יודע, לאיזה סוג של קמפיין. היה נראה לרגע שהבחירות כאן בישראל, אתה יודע, ממש התקשורת הובילה קמפיין אנטי-טראמפ, כאילו הנה פה הוא נבחר וצריכים להדיח אותו. ואנשים ישראלים לא טיפשים, אומרים, בסך הכל זה גדול ידידי ישראל, מה כל כך כואב לכם? וכך בסיפור של הסכמי השלום שהוחבאו, וכל הדברים האלה. ואז אנשים אומרים, התקשורת פוליטית. עכשיו, צריך להגיד עוד משהו. בארצות הברית יש גם תקשורת פוליטית, אוקיי? כולם יודעים ש-CNN דמוקרטי. בכל הארץ, בכל העולם. אבל שם לפחות, זה מוצר, זה מונח על השולחן. אתה בוחר לצפות בזה, אתה יודע שאתה צופה בערוץ של זה, ואתה צופה בזה. פה זה לא מוצר. אני חושב שאלף, בשביל להחזיר אמון של התקשורת, כל עיתונאי צריך לספר למה הוא מצביע. תגיד על השולחן, אני מצביע בזה, וכעת תשמע אותי, תקשיב לפרשנות. אני לא יודע אם למפלגה ספציפית, אבל אני חושב שהשיוך האידיאולוגי... לא משנה, תגיד לי איזה מחנה. הוא כבר על השולחן היום לגמרי, אבל היה מרתק, כמו תמיד, איתך, אבי גרינצייג. תודה רבה שליווית אותי כאן לאורך המשדר. מחר, בעזרת השם, יערה זרד, חוזרת להגיש את זמן כנסת. אני בטוח שהתגעגעתם אליה. שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם.